צופות, אני נדב. היום אני רוצה להסביר לכם משהו על מיינקראפט. אני רוצה להסביר לכם איך עושים מקרר, אוקיי? נתחיל. דבר ראשון, תצטרכו את זה, את הבלוק ברזל. הנה, אני אסביר לכם מאיפה לוקחים בלוק ברזל. אופס. הנה. אתם לוקחים מכאן בלוק ברזל. הנה, בלוק ברזל מופיע כאן. אחר כך אתם לוקחים דלת מברזל. דלת מברזל מופיע כאן. מפסק אתם צריכים גם, מופיע כאן. וגם את זה אתם צריכים, אוקיי? עכשיו, אתם לוקחים את הבלוק ברזל ועושים ככה. שזה יראה ככה, עם החור פה, לכיווני. אוקיי? עכשיו אני אקח את הדלת מברזל ואשים אותה ככה. עכשיו הדלת מברזל לא תוכלו לסגור אותה כי היא עובדת על מפסק. אתם תיקחו את המפסק ותעשו ככה. עכשיו אתם תסגרו את הדלת ולא סגרתי אבל לא משנה. תיקחו את הגזר, שימו אותו כאן. אוקיי? הופה. הבנתי מה הבעיה שלי מהפעם הקודמת. שרציתי לעלות סרטון אבל זה לא הצליח לי. אז ניסיתי לעשות עוד פעם. עכשיו תסתכלו. אתם סוגרים. הנה, ואז הגזר גם עף. הגזר עף לכם החוצה. תסתכלו. עכשיו יש לכם פה גזר. אתם תרצו עוד. תפתחו. תסגרו. תחפשו את הגזר והנה. אוקיי, זה הכל. נקווה שנהנתם. ביי.